בוחרים עתיד לנתיבות. במעטפה הצהובה בפתק הצהוב מצביעים יחיאל זוהר לראשות העיר. במעטפה הלבנה בפתק הלבן מצביעים מחל למועצה. ליכוד נתיבות גאה להציג את רשימת מועמדיה לראשות המועצה ולמועצת העיר. יחיאל זוהר, ראש המועצה, מועמד הליכוד לקדנציה נוספת. שלום כהן, סגן ראש המועצה. יצחק אלפסי, חבר המועצה. מיכל דדון, חברת המועצה. ישראל מדר, מחנך ומורה בתיכון. משה מיירה, רכז קליטה בסוכנות היהודית. ציקולה סיסאי, פעיל בקרב עולי אתיופיה. רישארד אוזן, עצמאי בתחום ענף העץ. ירמיאל עזרי, עצמאי, מנהל חברת הובלה. דני אזולאי, סגן מנהל בית ספר יסודי. הרב יעקב צבן, בנו של הרב צבן, זכר צדיק לברכה. מולה דאג'ן, יושב ראש עמותה למען עולי אתיופיה. מנחם אפללו, עצמאי, בעל חברת היסעים. שמעון אוזן, עצמאי, מנכ"ל חברת בנייה. דוקטור
יש לזכור כי עלינו היה להניע גלגלים שעמדו דוממים שנים. טרבלסי וחבריו ניסו נואשות לעצור, לעכב ולחבל. כאן, לנוכח ההישגים, לא היה להם סיכוי של ממש. העובדות והמציאות תפכו על פניהם פעם אחר פעם. יחיאל זוהר הוכיח שאפשר לסלול נתיבות במדבר. אני זוכר שבאתי אליי לפני 4 שנים, 5 שנים. נפגשנו באזור התעשייה. זוכר? יש כמה שהיו שם. דיבר על התוכניות, דיבר על המעשים. מי שבא אלה כעבור שנתיים ראה, וכנראה שהיו כאלה שראו ולא מצחים כאלה שזה הולך. אני חושבת שיחיאל עשה מספיק בשביל העיירה בנתיבות. הוא תרם, הוא שיפץ, הוא השקיע בחינוך, הוא בנה בתי ספר. איפה לחלק שטחים לאנשים? לא נכון, הוא באמת עשה מעל ומעבר, ואני חושבת שאין תחליף ליחיאל, אין. תסתובבו קצת ביישוב ותראו את כל ההתפתחות היפה שהשיגה נתיבות בשתי קדנציות בראשותו של יחיאל זוהר. הכל בסדר גמור, אין בעיות, הכל מתפקיד כמו שצריך, הכל בסדר, ברוך השם. פה טוב, הכל טוב. היישוב התפתח יפה במשך 9 שנים שהיה ראש המועצה, ואני חושב שהוא צריך להמשיך. הוא בולדוזר וצריך לתת לו להמשיך. רואים שיפור ניכר בעיר מבחינת חינוך, מבחינת תעסוקה, מכל הבחינות, ואנחנו מקווים מאוד שראש העיר שלנו יישאר בנתיבות. נתיבות עיר מוצלחת, נתיבות בשנים האחרונות התקדמה דווקא יפה. נהייתה עיר שפורחת, הרבה גינון, הרבה יופי רואים בעיר הזאת. זהו, קשה לעזוב פה ולא נעזוב פה בחיים. היא טוב, עזרת השם, זכות צדיקים היא טוב. העיר מתפתחת כמו שצריך. אני חושב שנתיבות בשנים האחרונות מאוד התפתחה, וזה בא כתוצאה מעזרה מטעם המועצה ועובדיה וראשיה, ובעיקרם ראש המועצה יחיאל זוהר. היום נתיבות מאוד גדולה, ומקווה שתמשיך ותתפתח, ושתגיע לפה באמת אוכלוסייה טובה. ההתפתחות של היישוב היה טוב מאוד, במיוחד שעלה יחיאל זוהר. אז כולם מזלזלים, ותראי שינוי שהיה אז ושינוי של היום. ברוך השם, הכל סידר יחיאל. אין אף אחד יכול לסדר אף אחד כמו יחיאל. יחיאל סידר נתיבות טוב מאוד. מה שכן אני חושב על נתיבות שיש להם ראש מועצה נהדר, כתושב חוץ אני אומר את זה. הוא עשה דברים נפלאים. בשני מילים עשה דברים נפלאים לעיירה הזאת. אני הייתי בתשובה ובראש מועצתו, ברוך השם. חושבכם עיישים כלכם זדולה. ועיישון הזוהר. אני חיה בה והיא עיר מקסימה. ואני נהנת ממנה, אין לי מה להגיד. אני מרוצה מנתיבות מהפיתוח שלה. היא נמצאת בשלב פיתוח גדול. נתיבות התפתחה מאוד יפה, היא כבר קשה מאוד להכיר אותה. גדלה גם מבחינת תושבים וגם מבחינת אכלוס ויישוב, ושימשיכו כך בהצלחה. בשנים האחרונות חל שינוי דרסטי ביישוב. רק זוהר, רק זוהר פיתח את האזור. אני לא שייך לפה, אני מהמושבים, אבל לא פיתח פה את הנתיבות שאף ראש מועצה בחיים לא פיתח. אין יותר טוב לנתיבות. ואני רוצה לגור פה, בנתיבות. נתיבות טוב מאוד, все нам очень нравится, мы очень довольны, что мы сюда приехали, на эту обетованную землю, надо 3 раза на день наклоняться и целовать. זה עיר קטנה, אבל היא עשו אותה איך? על הכיפה, ראש מועצה טוב, הכל בסדר גמור. אין, חבל לכם על הזמן, הכל בסדר. אני גר פה, עיירה נחמדה, מתפתחת בקצב יפה. שדיר אותה רק יחיאל, יחיאל תלמי עשרי. ברוך השם, נתיבות אין כמוה, אין. ישנה תנופה מאוד חיובית, את זה אנחנו רואים לאורך כל הדרך, הן מבחינת הפיתוח הפיזי ובנושא החינוכי. מעבר לכך, המועצה המקומית תורמת בצורה מסיבית לכל בית ספר ובית ספר את כל המשאבים, גם במישור, כמו שאמרתי קודם, הפיזי, גם במישור הפדגוגי. ואני חושב שבאותה דרך ובאותה יוזמה
שהייתה מבורכת עד היום, אם נלך ונצעד באותו כיוון, בעזרת השם נעלה הלאה הלאה מחיל אל חיל. גולת הכותרת בעשייה האדירה בנתיבות היא מערכת החינוך הפורמלי. בשנים האחרונות עברה מערכת החינוך בנתיבות שינויים מהפכניים שהביאו אותה להישגים מכובדים ומרשימים. בנינו בתי ספר יסודיים ותיכון, השקענו את מיטב הציוד, המחשבים והטכנולוגיות המתקדמות בכל בתי הספר לרווחת ילדיים. עוד לא ראיתי, ואני אומר את זה בחינות, רשות כמו נתיבות שמשקיעה בחינוך בצורה אמיתית ולא רק בדיבורים. הבניין כאן יקר מאוד, משוכלל, בנוי במבנה של עתידני של שנות ה-2000, בנוי בצורה מתוכננת למחשוב של הכיתות ושל הפרוזדורים. אני רוצה לציין בסיפוק שבשנה שעברה, למרות שהיינו רק שנה ראשונה, הגענו להישגי בגרות מצוינים. יש לנו כאן מעל 30 מחשבי פנטיום 2 משוכללים עם התוכנות והלומדות המתקדמות ביותר, המילה האחרונה בתחום. אני חושב שזה המקום הטוב ביותר לחינוך ילדינו, ונמשיך לעשות ככה. אני לומדת בבית ספר הזה כבר יותר משנה, זה בית ספר חדש שנפתח, ומה להגיד, זה ממש חלום. אני חושבת שזו התקופה הכי טובה שנתיבות עברה אי פעם. אני לומדת בתיכון החדש בנתיבות, ואני חייבת לציין שהרמה פה מאוד מאוד גבוהה. למרות שדיברו הרבה שהבית ספר הזה לא יוקם, ולאחר מאמצים רבים של ראש המועצה, בסופו של דבר הוקם בית ספר לתפארת.
ממש שנעשתה פה עבודה גדולה מאוד של המדינה, ואני ממש שמח לראות עוד בשני בתי ספר שביקרתי, בתי ספר נראים מוכנים, מסודרים, נקיים למופת, אתם יודעים, נראים שמחים, וממה שאני מרגיש, יש לך גם לצוותי הוראה נהדרים. שלום כיתה א', סוד גלוי הוא כי הפעילות הברוכה והמרתקת אותה רואות עיניכם מתבצעת יום-יום, הרחק מעבר לזרקורים ולכותרות העיתונים. ראוי לשלוח פעם אלומת אור אל היצירה הגדולה הזו, שאין דומה לה, יצירה שהיא סיפורו של מקום, סיפורם של אנשים. שנים רבות מהיעדר קרקע לתעשייה. היום אנו אנשי בשורה. פיתחנו מאות דונמים באזור תעשייה חדש, ואנו שותפים לניהול אזור התעשייה נועם בסמוך לנתיבות. אנו אופטימיים ביחס להתפתחות התעשייה בעיר, ומקווים להדביק תעשיינים רבים באופטימיות זו. שלום לכם תושבי נתיבות, בניתם לכם יישוב באמצע המדבר. המדבר קם מהשממה.